באותו רגע הבנתי שכל מה שהייתי צריכה לעשות זה להפעיל את הקסם שלי. צעדים מהירים וקריצה מתוקה, אקבל כל דבר, אמקסים את העולם. את הכל אעשה, אשיג לי דברים, זה טוב לי ולכולם. חשבתי שהכל אבוד, כבר החיים אותי גמרו. אז נתתי קריצה ונתתי חיוך, ופתאום הם הסתדרו. ציפור, כן, אוכל לעוף לכל מקום. כל העולם בכף ידי. היי, הופעה בכל יום! אני דואגת רק לעצמי, ולא צריכה שום חברים. עם ריקוד קטן וקריצה מתוקה, מהממת כמו קוסמת. אני דואגת